אהלן, אהלן, אנחנו פותרים את שאלה 5. יש לנו שם משולש שווה שוקיים, A, B, C. זה תיכון, וזה אומרים שהצלע הזאת היא A, אז זה חצי A, וזה חצי A, וזאת D. ו-M זה מפגש תיכונים. מפגש תיכונים, אני מזכיר לכם, זה יחס של 2 ל-1, כלומר, אפשר להגיד שזה שני X ו-X. ונתון לכם ש-BD זה A, כלומר BD שזה 3X זה A, אז X שווה A חלקי 3 או שליש A, אז אני לא צריך כבר את ה-X, אני יכול לכתוב שזה שני שליש A לענה למקב ושליש A. אוקיי, מה רוצים? רוצים את הצלע BC. אוקיי, אז קודם כל בואו נעבוד עם המשולש שיש לי הכי הרבה נתונים עליו, שזה לדעתי משולש A, B, D. ונפעיל עליו את משפט הסינוסים. רק לפני זה בואו נעיף פה קצת זוויות. בואו נגיד הזווית הזאת היא אלפא, אז ברור שגם זאת אלפא כי זה משולש ושוקיים, כי זה A ו-A, וזאת 180 מינוס 2 אלפא. אז בואו נעשה משפט הסינוסים. אני יכול להגיד שצלע חלקי סינוס שווה צלע חלקי סינוס, אני אעשה עם ה... A חלקי סינוס מולה שזה אלפא, שווה חצי A, עדיף לכתוב את החצי A ככה, חלקי סינוס 180 מינוס 2 אלפא. אוקיי? בואו נצמצם ב-A את שני אגפים ונעשה מכנה משותף. אז סינוס, במקום 180 מינוס 2 אלפא, אני כבר כותב 2 אלפא זה הזהות, שווה חצי סינוס אלפא. פותח את הזהות לשני סינוס אלפא קוסינוס אלפא פחות חצי סין אלפא שווה 0. עכשיו אל תצמצמו בסין, למרות שמותר פה כי זה לא יכול להיות 0, אבל עוד פעם תראו לבוחן את הכל, את כל התהליך שהוא יראה שאתם מבינים. תעשו סינוס אלפא שני קוסינוס אלפא פחות חצי שווה 0, ואז תכתבו או ש סינוס אלפא שווה 0, וזה מחייב את אלפא להיות 180K, ואז זה נפסל, ואז הבוחן רואה שאתם מבינים למה זה נפסל, או ששני קוסינוס אלפא שווה חצי, אז קוסינוס אלפא שווה רבע, ואז אלפא שווה, הולך למחשבון, שיפט קוסינוס רבע, זה יוצא 75.522, אם תשימו 3 ספרות אחרי הנקודה, זה מעולה. ועוד 360K, אתם יכולים גם 2 ספרות אחרי הנקודה, זה גם מעולה. או שאלפא שווה מינוס 75.522 ועוד 360K. ואז אני שואל את עצמי, איזה אלפא רלוונטית פה? אז רק 75 הזאת, כי כל השאר חורגות מתחום המשולש. אז בואו נצא רגע את המשולש הזה עכשיו עם כל הזוויות שבו. אז יש לנו ככה, זה A, זה B, זה C, זה D. אוקיי, אז אמרנו שלמעלה זה אלפא, זה כבר הזווית הזאת, בוא נעשה אותם בצבעים. הזווית הזאת זה 75.522. הזווית הזאת אותו דבר, 75.522. הזווית הזאת זה 180 פחות 2 כפול 75.522. זה יוצא 28.956. הלאה. הזווית הזאת משלימה את זאת ל-180. אני רוצה תמונה מלאה. 180 פחות 75.522 זה 104.478. עכשיו, הזווית הזאת והזווית הזאת הם זוויות בסיס במשולש השווה שוקיים הגדול. אז אני עושה 180 פחות 75.522 ומחלק ב-2. אז היא יוצאת 52.239. עכשיו כל הזווית B היא גם אותו דבר כי זה משולש שווה שוקיים. אז אם אני אוריד ממנה 28.956, אני אקבל את הזווית הקטנה פה שזה 23.283. אוקיי, יש לי 2, רגע, עשיתי עוד פעם, רק לוודא, 52.239 פחות 28.986,
9.56, רק לוודא שכתבתי טוב, 23.238. אני גם יכול לעשות איזה בקרה קטנה, אם אני משלים את BDC ל-180, 180 פחות 104.478, ופחות 52.239, ככה לראות מעוד כיוון את זה. כן, זה נראה בסדר. אז יש לי את כל הזוויות, וכמובן את כל הצלעות, שזה A, וזה חצי A, וזה חצי A, וגם כל זאת A. אז אין לי עכשיו בעיה לתפוס את BC. אז את BC אני עכשיו אתפוס למשל מהמשולש BDC. אז בואו נעשה משולש BDC. אפשר משפט סינוסים, כל סינוסים פחות חברותי, הסינוסים בואו נעשה. אז אנחנו יודעים ש-A, רגע, A חלקי סינוס 52.239 שווה BC חלקי סינוס 104.478. ואז מפה נחלץ את BC. אז BC שווה A כפול סינוס 104.478 חלקי סינוס 52.239. ואז אני לוקח מחשבון ועושה רק את שני אלה במחשבון. אז BC שווה, אוקיי, אז סינוס 104.478 חלקי סינוס 52.239 1.2247, אני אוהב שלוש ספרות אחרי הנקודה, אז אני אפילו מהגה לחמש, מי שיכתוב 1.224 גם מעולה. זהו, אז מצאתי את BC. הלאה, מה רוצים עכשיו? חשב את זוויות המשולש BMC. אז אנחנו בסעיף ב', נראה לי זה כבר די מיידי כי מצאנו את כל הזוויות, אז בואו נצא רגע את המשולש. כדאי לכם להוריד פה לדעתי את התיכונים האלה, זה מפגש תיכונים. זה A, זה B, זה C, זאת M. אוקיי, יש זוויות שכבר מצאנו, וזאת הייתה D. אז בואו נזכר מה מצאנו. זווית C זה 52 נקודה, זה לא מעניין אותי, זה כן מעניין, מעניין אותי, הנה הזווית B הזאת. 23.283 עכשיו זה משולש שווה שוקיים, פה אני מדבר זה שווה לזה כי התיכונים לשוקיים שווים ושני שליש מהם גם שווים, אז ברור שגם זה 23.283. והזווית הראש משלימה ל-180, 180 פחות פעמיים כפול 23.283 זה 133.434. אוקיי, זהו, אז עשינו גם את זה, נראה לי שכן, רק משהו קטן עוד רגע לבדוק, כי בתשובות, יש לי את התשובות ככה מול העיניים, יוצא טיפה טיפה 180 פחות אז מעניין. ו-52.2. אז יכול להיות שבתשובות יש איזה, הם יגלו שם טיפונת. אוקיי, אין טעם להתעסק עם זה. הלאה, ממשיכים. אז מצאנו את הזוויות, ואנחנו בסעיף הבא. אז אנחנו בסעיף ג'. ג' אומרים ש-AM זה 6. אוקיי, אם AM זה 6, אז גם זה יחס של 2 ל-1, אז זה 6 ו-3. אני עובר עמוד. אוקיי, אז בואו נצייר עוד פעם את הציור. הציור הזה אני רואה שאני מצייר אותו כבר הרבה. אוקיי, אם זה A וזה M, ובואו נקרא לזה נגיד E, אם זה 6, זה יחס של 2 ל-1, זה חייב להיות 3. וזה היה שני שליש A ושליש A, אם אתם זוכרים. והזווית הזאת כבר אמרנו שזה 23 נקודה, בואו נחזור אחורה, 283. 283. אוקיי, ואת BC גם היה לנו, BC כולו היה 1.225A. BC זה 1.225A. אז מפה אני גם יכול להגיד לכם מה זה BE. זה הרי BC. אז BE זה חצי כפול 1.225A. כי התיכון הראשי, ה-AE הזה הוא גם כמובן גובה. אז BE שווה, אז חצי כפול 1.225 זה
0.6125A, אני כותב 0.6125A. אוקיי, מהמשולש הזה אני כבר יכול למצוא את הכל, מהמשולש BME. אז מה רוצים? אנחנו כמובן בסעיף ג', רוצים את שטח המשולש הגדול ABC, נעשה את זה גם בשתי דרכים רק בשביל לראות שאנחנו בסדר. אז קודם כל בוא נמצא את A. אני יכול למצוא את A או מפיתגורס במשולש הזה, או מסינוס, לא משנה, בוא נעשה סינוס. סינוס. רק לכתוב, תמיד לכתוב על איזה משולש אתם עובדים. משולש BME. אז או פיתגורס או סינוס, יאללה בוא נעשה סינוס. סינוס 23.283 שווה מול חלקי יתר. מול חלקי יתר זה 3 חלקי 2 שליש A. יכולתי גם טנגנס, שוב יכולתי לעשות פה הרבה דברים. אוקיי, אז בוא נעשה כפל כזה. סינוס 23.283 כפול 2 שליש A שווה 3, אז כבר יש לי את A. זה 3 חלקי 2 שליש סינוס 23.283. אז A שווה, מחשבון, 3 חלקי 2 שליש כפול סינוס 23.283. אוקיי, אז ה-A יצא לי 11.3845, אני אגיע ל-5. תפסתי את A. ועכשיו אני יכול לעשות את שטח המשולש בשתי דרכים, בשביל רק לחזק את עצמי. שטח ABC דרך א', אני אלך פשוט לפי צלע כפול סינוס הזווית ביניהם חלקי 2, כאשר אני, הרי זאת הייתה A, וזאת הייתה A, אם אתם זוכרים. והזווית ביניהם, אנחנו כבר מצאנו אותה, אז בואו נזכר בה, רגע, אני הולך עמוד הקודם. 75.522. אז זה אופציה אחת לעשות את, את השטח אני רוצה את זה, אז בוא ננסה. אז זה A כפול A כפול סינוס הזווית הזאת חלקי 2. אז זה 11.385 כפול 11.385 כפול סינוס הזווית שביניהם שזה 75.522 חלקי 2. אז זה אופציה אחת. אז אני עושה במחשבון, 11.385 בריבוע כפול סינוס 75.522 וחלקי 2, יצא לי 62.751, 75 לא משנה, זה 522 נכון? אני לא טעיתי שם. אוקיי, בוא נלך על דרך אחרת. רגע, 11.385 בריבוע כפול סינוס, רק אני תמיד חוזר על עצמי, 2.2 חלקי 2, שזה רק בסדר, 7.5, אוקיי, דרך ב', רק בשביל לראות שזה רק מראה לי שהמשולש שלי הוא מאוזן, בוא נלך לפי ככה, צלע בריבוע חלקי סינוס סינוס חלקי פעמיים סינוס, מי שלא מכיר אז שיקשיב, BC זה הצלע שנניח אני בוחר אותה, אז כפול סינוס הזווית הזאת, כפול סינוס הזווית הזאת, חלקי פעמיים הזווית שמולה. הנוסחה הולכת ככה, אני אכתוב לכם באותיות, זה לא הרבה זוכרים אותה וחבל, לפעמים היא מאוד שימושית. BC בריבוע, כפול סינוס הזווית ליד, כפול סינוס הזווית השנייה שליד, חלקי פעמיים סינוס הזווית שמול, משפט שמאוד כדאי לדעת. אוקיי, מה זה BC? BC יש לי אותו, זה 1.225A ואת A יש לי. בוא נכתוב רגע את BC פה בצד. זה 1.225 כפול ה-A שלנו שזה 11.385. 11.385. 11.385 כפול 1.225. אז BC שווה ל-13.9466, נגיד 7. אוקיי, אז יש לי את BC, אז אני עושה BC בריבוע, זה 13.947 בריבוע, 13.947 בריבוע, כפול.
מי זו, מי להזוויות של ידה? זה זווית C וזווית B מהצד השני. זווית C כבר מצאנו אותה, היא הייתה 52.239. וזווית B אותו דבר. אז אני כותב את זה פעמיים. סינוס 52.239. סינוס 52.239, ואני אכתוב בריבוע, כי זה פשוט גם בצד השני. חלקי פעמיים סינוס הזווית שמולה. מולה זה הזווית למעלה, זה 75.522. ולמחשבון. אם יצא לי אותו דבר, אז אני יודע שכנראה המשולש שלי מאוזן. 13.947 בריבוע, כפול סינוס 52.239 בריבוע. חלקי 2 סינוס 75.522. אוקיי, זה נראה לא רע, קיבלתי 62.78. אוקיי, אז יש קצת סטייה, כי אני קצת הגלתי פה ושם, אז זה קורה, אבל זה בסדר גמור. יופי, אז זה אומר שהעסק הזה מאוזן, ואנחנו יכולים להתקדם לתרגיל הבא.